על מה אתם חושבים כשאתם פותחים את העיתון או את האינטרנט ואתם קוראים על הרצח האחרון שקרה, על ילדה שהתעללו בה בבית ספר, על הורה שהרביץ לילד שלו ועומד היום לדין פלילי? על מה אתם חושבים? אני חושבת על היום שאחרי. מה מצפה לקורבן הזה? כיוון שהקורבן הזה מתחיל היום דרך מאוד מאוד ארוכה, הוא עוד לא יודע מה מחכה לו בהמשך. אנחנו כמי שעוסקים בנפגעי עבירות פליליים יודעים מה צפוי לו בשנה הקרובה, בשנתיים הקרובות וגם עוד 10 שנים. ואותו אדם שהיום נפגע מרצח, אותה אמא שהבת שלה נרצחה, תמצא את עצמה מהר מאוד בלב של 3 מערבולות. מערבולת אחת היא הטראומה, הכאב, השכול שאיתם צריך להתמודד ביום שאחרי. המערבולת השנייה היא המערבולת התקשורתית, פתאום העיתונים עליך, האינטרנט עליך, עיתונאים מחטטים בפחים ומחפשים את החומרים האישיים ביותר, מראיינים את החברים ואת הפסיכולוגית ואת המורות מבית הספר רק כדי לדוג עוד ועוד חומר צהוב על אותו קורבן עבירה. והמערכת השלישית שהקורבן נתקל בה היא מערכת המשפט. ופה הוא נתקל בשפה חדשה לגמרי, במונחים חדשים לגמרי, שאנשים לא משתמשים בהם ביום-יום. גם מונחים שנהפכו לשגורים בשפה, וכולנו, אני מניחה, כבר מכירים מילים כמו הסדר טיעון, כשאתה מגיע לזה באופן אישי, המשמעות פתאום מאיימת עליך, ואתה לא בדיוק מבין מה המשמעות אם לא תקבל עזרה. אם אני אתן לכם דוגמה, הורים שהילדות שלהם, 2 ילדות, נפגעו מידי אדם שכן שביצע בהם מעשים מגונים. והיום הם נקראים לפרקליטות ואומרים להם, הוא מוכן להודות, אבל הוא מוכן להודות שהוא פגע רק בילדה אחת. ואנחנו שואלים אתכם כהורים, האם אתם תסכימו להסדר טיעון כזה שבמסגרתו הילדה השנייה נמחקת מכתב האישום? המשמעויות של זה הן ארוכות טווח. אותם הורים בעצם בהחלטה הזאת שלהם היום יכריעו גם את גורלה של אותה ילדה שתימחק מתוך כתב האישום, כיוון שהיא כבר לא תהיה נפגעת עבירה, ויהיה לכך מחיר כבד מבחינת האפשרות שלה לנקוט בהליכים משפטיים בעתיד. אז ההחלטות הקשות האלה הן החלטות שהרבה מאוד נפגעים יצטרכו לקחת בחשבון. תבואו ותגידו מה זה מעניין אותי, הסיכוי שאני אהיה נפגע עבירה במדינת ישראל הוא הרי לא גבוה, ופה הבשרה לא כל כך משמחת, שישראל היום מספר מעשי האלימות שבה, לא רק שהוא מאוד גבוה, בשנים האחרונות אנחנו מדברים על כ-620,000 מעשי האלימות מדי שנה, אנחנו מדברים גם על מספר שהוא פי 2 מהממוצע במדינות ה-OECD. ורק כשליש ממעשי האלימות האלה מדווח לגורמים מוסדיים. כלומר, על רוב מעשי האלימות אנחנו אפילו לא יודעים. הנפגעים חיים בינינו ולא מדווחים על האלימות שננקטת כלפיהם. עכשיו, נפגע כזה שלא מדווח על האלימות שננקטת כלפיו, הוא גם נפגע שפותח את הפתח לאותו פוגע להמשיך ולפגוע. כלומר, יש לנו פה גם שרשרת של פגיעה. אז מה הפתרון? הפתרונות שהוצאו לכך בשנים האחרונות כוללים 2 רכיבים. הרכיב הראשון הוא רכיב של זכויות נפגעי עבירה. ההנחה היא שככל שהנפגע ירגיש נוח יותר במערכת, יקשיבו לו יותר, ישמעו אותו יותר, יספרו אותו, כך הנפגע הזה גם יהיה נכון יותר לשתף פעולה עם המערכת. ונפגעים עתידיים אולי ידווחו יותר אם הם ידעו שהמערכת המשפט, מערכת אכיפת החוק, לא עוינת כלפיהם. הרכיב השני הוא רכיב של סיוע משפטי. כיוון שנפגעים, מרבית הנפגעים הם לא עורכי דין, וגם עורכי דין הם לקוחות מאוד קשים כשהם נפגעי עבירה. כלומר, אדם צריך סיוע משפטי כדי שהוא יוכל לבוא ולמצות את זכויותיו. אותם הורים שהבנות שלהם נפגעו בידי עבריין המין, יהיה להם קל הרבה יותר אם הם יקבלו סיוע משפטי, מעורך דין עצמאי, שיראה לנגד עיניו רק את האינטרסים שלהם, לא של המדינה, לא של הנאשם, את האינטרס של הקורבן. וזאת החשיבות של הסיוע המשפטי העצמאי לנפגעי עבירות. ולכן, העצה המאוד פשוטה שאני יכולה לתת אם אדם נופל קורבן לפשע, היא עצה כפולה. ראשית,
צריך אותו אדם לבדוק האם הוא יכול לקבל סיוע משפטי. לצערנו, מדינת ישראל נותנת היום מעט מאוד סיוע משפטי לנפגעי עבירות. רק נפגעי העבירות החמורות ביותר, רק משפחות נרצחים יקבלו סיוע משפטי מהמדינה, אבל ייתכן שאותו נפגע יוכל לפנות לגורמים אחרים לקבל סיוע משפטי, כמו למוקד נוגה של הקריה האקדמית אונו, שמעניק סיוע משפטי לנפגעים. הסיוע המשפטי הזה יוכל לעזור לנפגע לתמרן בסבך הזה, בשפה החדשה הזאת, שפת המשפט, ואותו עורך דין שמייצג, שמלווה נפגעי עבירות, יכול להגיד לנפגע אלה דרכים פתוחות לפניו, ומה אפשר לעשות, מה כדאי אולי לעשות בהמשך. הדבר השני הוא לכן, שהנפגע צריך לעשות, הדבר השני הוא לדעת איזה זכויות יש לו כנפגע. כיוון שלא תמיד גם הרשויות יספרו לו על הזכויות האלה. ואם הנפגע יגלה מאוחר מדי על הזכויות, לפעמים יהיה אבוד. לדוגמה, נפגע שמגיעות לו זכויות מביטוח לאומי, לפעמים יגלה על זה שנים מאוחר מדי, ובביטוח הלאומי ההתיישנות גם קצרה יותר מכרגיל, ואז הוא יפסיד את הזכויות שלו. גם בהטרדה מינית למשל, ההתיישנות קצרה יותר מאשר במקרים אחרים, וגם שם חשובה מאוד הפעולה שהיא פעולה מיידית. כלומר, ההצעה שלי לנפגעים היא, גם אם לא חושבים ללכת היום למשטרה ולהתלונן, כן לבדוק באופן מקצועי, באופן ממשי, איזה זכויות מגיעות לכן, האם יש עורך דין שיוכל לסייע לכם במיצוי הזכויות האלה, כדי שלא תקומו כמו הרבה מאוד נפגעים שקמים שנים רבות לאחר האירועים ואומרים לעצמם, אז למה בעצם לא עשיתי עם זה שום דבר? כיוון שבאותו שלב מאוחר, יכול להיות כבר מאוחר מדי, ומערכת המשפט שלנו לא נותנת להליכים כמובן להתמשך עד אינסוף. לסיכום הנקודה הזאת וההמלצות לנפגעי עבירה, אפשר להגיד שפשע, במיוחד פשע חמור, הוא תמיד שמיים שנופלים על הראש. אסון שקורה באופן מפתיע. יום אחד אתה קם בבוקר ומגלה שאתה עצמך נפגעת או שאדם יקר לך נפגע כתוצאה ממעשה פשע, ויש בינינו יותר ויותר אנשים שהחוויה הקשה הזו עוברת עליהם. אי אפשר למנוע את הכאב, אי אפשר למנוע את הפגיעה, אפשר אבל בהחלט למזער את הפגיעה בהמשך. את הפגיעות הנמשכות של הפשע, את הפגיעה במערכת אכיפת החוק, את הפגיעה במערכת המשפט, אפילו את הפגיעה באמצעות אמצעי התקשורת אפשר למזער באמצעים משפטיים. בכל אלה, לזכויות נפגעי עבירה יש ערך, ולתחום המאוד חדש הזה של ייצוג נפגעי עבירה יש ערך רב. כי אני חושבת שכולנו רוצים לחיות בחברה שבה אנשים כן ידווחו למשטרה, כן אנשים הם שיעזרו למנוע גם את הפשעים העתידיים, והחלק המאוד קטן אולי של עורכי דין של נפגעי העבירה בסיפור הזה, זה בהנחה שאם אנחנו היום נעזור לנפגע, אנחנו גם נעזור למנוע את הנפגע שיבוא לאחר מכן, ברגע שנמנע מאותו פוגע לשוב ולפגוע בבני אדם נוספים. תודה רבה.